מה קורה חברים? אתם מאוד סרטון של גולדי רולה. אוקיי, אתם זוכרים את הספינר שאמרתי לכם שנאבד לי? היום אמא שלי מצאה אותו בתיק שלי, וקניתי היום בבימבי ספינר חדש. פתחתי אותו כדי לראות שהוא עובד, המוכר אמר לי, ואחרי זה גם עשיתי איתו קצת, ועכשיו החזרתי אותו, לא יודע למה, כי אני מוזר. אוקיי, אז עכשיו בואו נפתח אותו שנית, או שזה השלישית. סבבה. עכשיו, לפני הסרטון אנחנו ספרנו כמה שלושת הספינרים האלה, בערך שניות, כמה הם, אתם יודעים, מחזיקים אחרי שמסובבים אותם. אוקיי, הספינר, אוקיי, שרונית תיקן דרך אגב. אוקיי, אז הספינר הזה החזיק מעמד, אני לא יודע אם סובבנו אותו הכי טוב, הוא החזיק 1:50. זה החזיק 2 דקות ו10 שניות, וזה 2:50. כנראה שלא עשינו איתם טוב באותה מידה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים קצת להרחיב כמו בסרטון הקודם. אני מקווה שיהיה לו הרבה צפיות כמו בסרטון הקודם, ותתנו לייק וסאב אם אהבתם. ודיסלייק אם לא אהבתם, סתם, אל תתנו דיסלייק, אני מקווה. אם אתם נותנים דיסלייק, אני בוכה שם בפינה. אני חייב לראות את זה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים